אני אגיד לכם עוד שיר באלבום החדש. זה השיר הכי ישן באלבום החדש, בעצם לפני די הרבה שנים, החברה שלי דאז, שהיא די אשתי למעשה, היום. יש לנו מעריץ בגלל אני רואה, אני לא צריך לספר. ביקרתם בקניונים החדשים? עשו יפה. היא לקחה אותי לטיול איקאה לפני די הרבה שנים ובגלל שאנחנו יהודים הגענו והיה טוב מאוד גדול, זה היה ביום שבת. זה מרגיש אידיוטי שאתה בן אדם. היה טוב מאוד גדול, זה היה שבת, אז ראינו בטח אחר שאין בו טוב, אמרנו נלך משם ומסתבר שאת הייתה יציאה, כמובן. אז את כל המסע היסורים הזה, פה מתאימה מוזיקה, עשינו בעצם נגד האנשים. עשינו בעצם, ראינו את כל ה... לא, אל תענה. רק אני מנגן כשאני מדבר על דברים שקרו לפני הרבה שנים. כי אני יודע מתי. מפוחים בטלף ברכז הזה, פנק. בכל מקרה, את כל המסלול הזה עברנו כנגד כולם, ראינו... ראינו את העתיד שלנו. בכל אופן, חשוב לי להגיד שאיקאה זה כמובן, מותר להגיד את מטאפורה, זה בעיניי שיר על הרתיעה, על הרתיעה משוודי באופן כללי. אנחנו כבר ביחד שנתיים ושלום. הרבה יותר ממה שמישהו נתן. גם היא, גם אני לא באמת האמנו. זה התחיל כמו עוד סיפור, אבל היה שם משהו שעבר, רגש שחשבתי שאיבדנו. ועל מה שלא עבר, אנחנו עבדנו. ועכשיו הכביש פתוח, נתניה ותנדה, והשיער שלך שמתבדר ברוח מחזיר שיר יפה של נינה. יש משהו מטריד בנוחות הזאת, מדליק לי חשק ישן לפתוח דף חדש. היינו צריכים לדבר על זה קודם, אבל עכשיו כבר מאוחר, כבר אי אפשר, ואנחנו כבר בדרך לאיקאה. הגהנום אחרי כפה הוא מואר היטב, זה עולם של כסף ופסטל, עולם בלי מקח, בלי כאב, והכל בניסור פנטסטי. אנחנו יחד עם הזרם אבל נגד התנועה, וזה שקרי כמו מראה, אכזרי כמו מראה. תראי בייבי, כל כך הרבה אנחנו. מה שאמרתי לפני יומיים, אני לא יכול לשכוח את זה. זה נעלם ושוב זה שם, אותי בור בלב החזה. אני לא רוצה למות מול הששית מוכספת. יש על השולחן אוכל, למה עוד אחד? אני לא רוצה זיכרונות וספסילות ביקש במחירים דוחים. אני רוצה לצאת, אני רוצה אותה. אני לא רוצה ללכת.